אנחנו ברחוב פרישמן, חלק המערבי שלו, לא רחוק מהים, קהילת בית-אל, בית הכנסת הגדול, הוותיק. פה איזה גן קטן, חניון, אז בונים פה משהו. על המשך של בית ספר, מה שלא יהיה. והכל שנשמע פה יותר צרפתי, יש כאן בתי כנסת, גם בחוב ארנון, שכמעט נסגר או שלא היה לא מספיק מתפללים, מצרפתים לקחו זאת, ובגדול, ואם אנחנו כאן, אז בפרישמן, פינת סירקין, סשה ארגוב, יוסי גל, כדאי ליהנות מהאזור הסביבה, הקרובה אלינו, רחוב סירקין, קטן, שקט, מהוגי הציונות הטובים והיפים של פעם.